הכל בסדר. אתה שולט בו בהתנהגות שלו? אני מתנהג, לא, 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 זה לא ראש העיר איים להבין את כל העיר, זה לא, ככה לא מתנהג. מה, לכם מותר לעשות מה שעושים? מי אתם? מי אתם? אפס! מה אתה יכול? תגיד לו מה לעשות? מי אתה? מי אתה? זבל! אדוני! תעצור אותי, כן, מה? אפשר לעצור אותך גם על זה, בוא... אל תאיים, תאיים על החיות אתה! בוא לא נצא, בוא נדבר כמו בני אדם. אני אלך לבית משפט, אני מדבר כמו... בוא בדרך ארץ נעשה את זה. יש לכם בית משפט, אתם רשאים לזה? לפני שתיקחו את הבעלים. אין בעיה. הם הולכים מפה והם אומרים שאתה ידעת מזה, אבי. אבי, אנחנו סיימנו איתכם היום. מה אתה מרביץ לי? תגיד לי, מה אתה נורמל? מה אתה לא עצר לבטחן? תוציא את היד! אתה לא שוטר פה! אתה שוטר? תוציא את היד, אתה לא שוטר! תוציא את היד! תוציא את היד! אתה לא שוטר! אתה לא תלחץ אותו! אתה לא תלחץ אותו! השוטר יעשה! אתה איש רטק! אתה איש רטק שמאלני! מי אתם על החיות אתה מרחק? אתם נבלות! אתם אדם! מי אתם? אפס! אנחנו לקיבוצים זה בעיות! אוי! תעזוב את ראש העיר! תעזוב אותו! ראש העיר בן אדם גדול! ראש העיר בן אדם גדול! תפסיקו לעשות את זה! תפסיקו לעשות את זה! תפסיקו! לא, כל העיר, תעזוב אותו, אתה תעזוב אותו, אל תיגע בו, אל תיגע בו, צלם אותו שוב, אל תיגע בו, צלם אותו שוב, צלם אותו שוב, אל תיגע בו, אל תכן, אתה מלוכלך, אל תיגע בו אתה, מי אתה? איפה שפפסים? זבל, על קופים אתה מרחב ולא על בני אדם נבלות אתם, נובדתם באפס יאללה, נתראה, תודה חבל, זבל